כאן סאוון בסרטון חדש, והיום אנחנו בסרטון ריאקשן לבסט טריקס של סקוטר. טוב, בוא נתחיל. פייק גאפ ענקי מטורף, גאפ מטורף. אם אתם רוצים עוד סרטונים של סקוט, אז תכתבו בתגובות כדי. A wall ride מטורף, מטורף. זה הדאבל בריינים, רק דאבל בריינים. זה... היי, בן אדם הזה מטורף בגריינים. אם אתם רוצים, אולי, נו. וואו, איזה פרונט פליפ. מנואל, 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 מנואל. אוקיי, טוב. וירד, טפול. הוא ממשיך במנואל, מה זה השוגע הזה? זה אבל אדם מטורף במנואל. ועוד בריי? יש פה אנשים מטורפים. זה היה נראה לי, וואו וואו, בנות. בק פליפ, מה זה היה? בק פליפ ברספין לוויפ נראה לי. וואו וואו וואו. מה זה התרגיל הזה? תכתבו לי בתגובות איך קוראים לתרגיל הזה. אז גריינד לעוד קפיצה ענקית לגריינד לאינוורד. גריינד לגריינד עוד פעם לאינוורד. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטוני תגובות, אז תשלחו בתגובות או קישורים, כדי שאני אדע, תשלחו לי קישורים לסרטונים מהיוטיוב שאני אעשה בערוץ של ריאקשן. איפה מוצאים את כל המקומות המטורפים האלה? טוב, The Heel Whip, Manual, Feeble, 360 Whip, Feeble. ועוד לא הספקתי לראות מה זה. זה נראה לי דאבל נאטינג. כן, דאבל. דאבל נאטינג פרונט, נראה לי נאטינג בק סקוט, נראה לי קוראים לזה. טריפל בר טוויסט למנואל. פלר לאיזה כמה וויפה, אני לא יודע מה קרה שם. טוב, זה היה לסרטון היום, נתראה בסרטון הבא, ביי!